חברים, כאן דניאל בעוד סרטון חדש ואנחנו משחקים רובלוקס. טוב, באיזה משחק נבחר היום? אני אכתוב לכם, אשים לכם אני אעשה סקר בסוף הסרטון, בסוף הסרטון, בתחילת הסרטון, ואז טוב, אבל בינתיים ניכנס למוד הזה. מה זה בכלל המוד הזה? מה זה המוד הזה? המוד הזה. חברים, בואו ניכנס למוד אחר. מוד אחר. איזה מוד? דניאל, אני רק מזכירה לך. נמצא לך 10 דקות. מה זה המשחק הזה? 10 דקות. רגע, ראיתי משהו כזה. כאן זה משחקים ששיחקתי. עכשיו אני יוצא מעיניים ואני צריך פשוט ללחוץ. מוכנים? אני אתחיל מהסוף. עצרנו. טוב, אני לא יודע מה זה. רגע, זה כאן. מה המשחק גנון? טוב, די צפוי. סתם זה לא היה צפוי. אבל איזה מזל. כי אני אוהב את זה. במיוחד את הגרסה הזאת. יאללה. לא. אני לא רוצה להיכנס. כן. יש סרטוני מיינקראפט שמאות, אבל מאות קליפים לצפות בלילה. סרטונים שטוענים שאומרים היום. שמתי סרטון של מיינקראפט. חכו, אני הולך להתפנות. חזרתי. יאללה. לא משחקים. אם נסיים את הסרטון הזה לא יודע, כמה דקות חייבים לסיים אותו פחות 20. יאללה, 3, 2, 1.
איך אני אוהבת שהיא אומרת את זה. יש, הצלחתי. הוא מת עכשיו. הוא עבר. איך הוא מת? הם מתו. הם עברו אבל, למה השחור הזה יורה עליהם? הם עברו. אני רוצה להפוך אליו. אני לא יכול. להפוך אליו. אני לא יכול. אני 500,000 עכשיו. אני כבר הפכתי לשופט איזה 1,000,000 פעם. הלוואי שאני אזכה. הלוואי, אני זוכרת, אני חוזר אליכם יאללה, התחלנו, מה אתם אומרים? אני אומר את הכי צד. לא! את הכוכב, קיבלתי את הכי קשה. אני לא מאמין. הלוואי שאני אזכה. הלוואי. אני מזיע במכנסיים. אני מזיע כבר במציאות. השאלה אם זה אמיתי, זה נראה לי לגמרי אמיתי. טוב, לא נורא. אני אחזור אליכם ישר במשחק הזה. היי חברים, חזרתי ואני בחרתי בצד משהו, אני לא יודע מה יצא לי. טוב, בואו נראה מה יצא לי. מטריה? הם משוגעים. למה שומעים כל מיני אלפות?
חליל, חברים, אני לא יודע מה זה הייתה המצית הזאת ומי הביא לי אותה. בחיים לא היה לי מצית. הביאו לי ארוחת בוקר. טוב, יאללה. אני אחזור אליכם במשחק הבא. והתחלנו את המשחק הבא. פשוטות. יאללה, אחר כך יש את הסוסים, ואחר כך את המשך בחבל הזה, ואחר כך את גשר הסעית, ואחר כך את הסומואים האלה. 2, 1, התחלנו. יאללה. הצלחתי. יש גם את זה. זה היה קצת קשה. אני הראשון שעברתי את זה, יש. מה? רציתי עוד. טוב, אני אחזור אליכם במשחק הבא, ואני הראשון שהגעתי לכאן. בסדר, נחזור במשחק הבא. יאללה. יאללה, התחלנו את המשחק. אני אחזור אליכם מתי שיהיה 10 שניות אחרונות. זה ייקח להם 3, 2, 1.